מכונית של השיפורים. כן, תראו למכוניות. אבל תעשו שירות המכונית. כן, הרסנו אותה כמעט, אבל יש לנו עוד איזה 3 כאלה. כל אחת כזאת עולה איזה 500,000. פול גזגזים. מכונית מפלצת. נראה לי משופרת. והיא טובה. עוד נראה לכם בייש השני את האופנוע עם העשן בצבע מחליף צבעים. נראה לכם אותו. כן, איזה נהג טוב יש לנו כאן. יופי של נהג. דרך אגב, תעשו הרבה סאבים, הרבה לייקים. רוצים שתעשו הרבה לייקים והרבה צפיות. תודה. סרטון מעניין. ולמתחילים ב-GTA, רוצים מכוניות נדירות? אם אתם רוצים תבואו לכאן. כאן יש מכוניות נדירות, חבל לכם על הזמן. הנה מכונית משופרת, לך לשם, תראה אותה איזה קטנה, הייתה קטנה הזאת. עזוב, סע. חכו שנייה, לך למחסן. מה אתם עושים? נשים אותה במחסן. במחסן המכוניות רק שלי ושלו. עכשיו נעבור גמיש להראות לכם איך עושים מכונית חיקוי של מהר ועצבני. עם מכונית כזאת, במכונית כזאת. רק שהיא מכוסה בכולה. לא, משהו בסגנון הזה. בואו תראו את המחסן שלי ושלו. אין פה אף אחד אחר. זה המכוניות שלנו. אהבתם? רק התחלנו. הלבן ירוק שלי והכתום שחור שלו. ותמיד זה לא כזה אכפת לנו. כי אנחנו נוהגים בשתיהן. עכשיו